מעולה. אחלה, אוקיי. אז שמחה גדולה לפתוח את הפורום של 2020. בואו נעשה דיל כזה שכל מי בינתיים תסגרו את המיקרופונים שלכם, שלא יהיו לנו רעשי רקע. זה פורום אוטיזם, אני על הדרך לא תחתנות את זה. כן. בטח גם עידן פה. קדימה, אתה יכול לסגור את המיקרופון? אני סגרתי עם מזל, אם תוכלי לעזור לי, אם את שומעת איזה רעשים, עוד 10 דקות אמא. את יכולה לעשות להם מיוט. רציתי. אל תדאג, אני על זה. זה היתרון הגדול של תקופת הקורונה, שאפשר להשתיק את הסטודנטים בהרצאות. אוקיי, אז אנחנו נדבר היום על שינה, נכון? וכולנו אוהבים שינה, מי לא אוהב לישון, ולצערנו ההורים יש בעיות שינה. דרך אגב, יש המון בעיות שינה גם בילדים ללא אוטיזם, זה אחת ההפתעות שלי באופן אישי כשנכנסתי לנושא מחקר הזה. אז מה שנעשה היום, אני אתן לכם קצת רקע ואספר לכם על מחקרים שעשינו במרכז האוטיזם סביב הנושא הזה עד עכשיו, נדבר משהו כמו איזה 35 דקות, ואז תצטרף אלונה ונחליף מצגות, ואלונה תספר לכם על מחקר התערבות, שזה בעצם הפואנטה הכי חשובה אחרי שמדברים על זה שיש בעיות שינה, זה איך לפתור אותם ולטפל בהם, וזה יהיה החלק של אלונה. אז ככה בשביל להוכיח לכם שבאמת יש בעיות שינה, אז יש כאן כמה סיכומים, היו מאמרים של קבוצות מאוד גדולות בעשור האחרון או קצת יותר, שדיווחו על בעיות שינה בילדים עם אוטיזם. פה אתם רואים את אחד הראשונים, זה מאגר מידע שנקרא Charge. Charge זה עבודה שנעשתה בקליפורניה, יש להם שם תיקים רפואיים של הרבה ילדים עם אוטיזם בכל הסטייט, בכל המדינה שם, ופה אתם רואים מדגם שהם הסתכלו על השוו ילדים עם אוטיזם לילדים בהתפתחות תקינה, וגם בעיכוב התפתחותי כללי, developmental delay, ואתם רואים פה את האחוזים של ההורים שכתבו שיש בעיה לילד. אז בערך חצי מהקבוצה מההורים של ילדים עם אוטיזם כתבו שיש בעיות שינה תכופות, כן? frequent sleep problems, זה בעיקר ב-onset, בעיקר בעיות בלהירדם, והאחוזים כאן, ואתם רואים שגם הם באופן משמעותי אומרים שזה משפיע על חיי המשפחה, שזה מקשה עליהם, אבל תשימו לב שגם יש די אחוזים לא קטנים של ילדים בהתפתחות תקינה שיש להם בעיות שינה, ובעצם בעיות שינה זה אחת המגפות של החיים המודרניים. עם השנים, ככל שיש יותר, כן, שהתאורה זולה ויש טלוויזיה וכל האמצעים האלה, אז המין האנושי בעצם ישן פחות ופחות, וזה כולל את הילדים שלנו, ויש כאלה שטוענים שזה אחת הצרות הגדולות של המאה ה-20. אז יש עוד כמה דוגמאות, ברוב המקרים מדגישים את העניין שבאוטיזם הבעיה היא יותר חמורה מאשר בבעיות התפתחותיות אחרות. פה אתם רואים איזושהי מטה-אנליזה שהסתכלה על כל מיני עבודות, והם מדברים על זה שבעיקר בעיות הירדמות, החרדה הזאת שמונעת מהילד להירדם, באוטיזם יש גם את הסיפור הזה של פיקסציה על אולי דברים שקרו במהלך היום ואולי לא קרו בדיוק בסדר שהילד רצה ויכול להפריע לו להירדם. ותשימו לב שהבעיות הן יותר התנהגותיות ופחות דברים שקשורים איפה היה פה? פה אין בעיות נשימה בשקף הזה, אבל פחות בעיות אורגניות, אז נגיד אפניה וכל מיני בעיות של הפסקות נשימה או דברים כאלה, הם לאו דווקא יותר גבוהות באוטיזם,
הדגש הוא יותר על הבעיות ההתנהגותיות ועניין של הסייקל הסירקדיאני בעצם, של ילדים עם אוטיזם לעתים נוטים לרצות ללכת לישון יותר מאוחר בגלל שהשעון הביולוגי שלהם הוא קצת שונה. ולכן אחד הטיפולים הכי נפוצים הוא עם מלטונין. עוד, כן, אם מעניין אתכם הנושא הזה, יש דבר שטוב לדעת. בכל מקרה יש את האוטיזם טריטמנט נטוורק, זה איזשהו מעקב אחרי סדר גודל של 6,000 משפחות עם ילדים עם אוטיזם בארצות הברית. הם עובדים הרבה גם על שינה. אוקיי. טוב, העבודות האלה, רוב ההתעסקות עם בעיות שינה מתבצעת עם שאלוני הורים. השאלון הורים הכי נפוץ שרוב המחקרים משתמשים בו זה ה-Child Sleep Habit Questionnaire, CSHQ. השאלון הזה במקור יועד לילדים בין גיל 4 ועד 10, הוא מכיל 32 שאלות וההורים מדווחים, אני רגע אראה לכם את השאלון שתוכלו להתרשם ממנו, ככה נראית הגרסה שלו בעברית. ההורים מתבקשים לחשוב על השבוע האחרון ולציין פה האם הילד נרדם במיטה שלו, האם הוא מפחד לישון לבד, כל מיני שאלות כאלה, והם מציינים את הדחיפות של האם זה קורה הרבה או מעט. ואז לפי הציון שלהם פה אפשר לשקלל ציון מספרי, וזה מה שרוב העבודות משתמשות בהם. יש פה סקלות שונות לפי סוג השאלות, אפשר לקבל ציונים על עד כמה יש לילד קושי להירדם, עד כמה הילד מתעורר באמצע הלילה, עד כמה הוא הולך באמצע הלילה, עד כמה יש לו בעיות נשימה, מספר תת סקלות כאלה. העלילה מסתבכת, אז אם מסתכלים רק על שאלונים, זה נראה שיש בעיות שינה די קשות באוטיזם. בעבודות שניסו למצוא תוצאות בצורה יותר אובייקטיבית, למשל עם אקטיגרפים, התוצאות הן לא כאלה חד משמעיות, ופה יש מעט עבודות כאלה, דבר ראשון, זה חשוב לדעת. זאת אחת העבודות היותר גדולות, שהסתכלו על יחסית מדגם יותר גדול, ומה שאנחנו, אתם יכולים לראות פה שמבחינת ה-total sleep time, שזה השורה הזאת, sleep time בדקות, פה לא היה הבדל סיגניפיקנטי בין הקבוצות, וזה נכון שהילדים עם ההתפתחות התקינה ישנו קצת יותר, אבל סך הכל ההבדלים הם קטנים, וזה נכון בעוד כמה עבודות קצת יותר קטנות שיצא לי להסתכל, והמשמעות של זה היא שכנראה יש הבדל בין הדיווחים של ההורים למדדים אובייקטיביים שאפשר למדוד. אקטיגרף זה, שכחתי להגיד לכם, זה שעון שיושב על היד של הילד ומודד את השינה שלו על סמך תנועה. זה חיישן תנועה כזה, שנכון, כשאנחנו ישנים אנחנו זזים פחות, או בכלל לא זזים, ולפי זה אפשר לכמת את זמן השינה בצורה לא רעה. אז המדדים של השינה שיוצאים מהאקטיגרף הם בקורלציה לא, יש קורלציה סיגניפיקנטית עם הדיווח של ההורים על ה-CSHQ, על השאלון, אבל זאת לא קורלציה היסטרית. אז המקדם קורלציה 0.3, פה אתם רואים את זה על סך זמן השינה. אז אם שואלים את ההורה כמה זמן הילד ישן בלילה בשבוע האחרון בממוצע, ואם מקליטים את זה בפועל עם אקטיגרף, יש הבדלים משמעותיים. הקורלציה היא רק 0.3, זאת אומרת 10% מהשונות מוסברת על ידי ההורים. אוקיי, אז בתור ספתח יש לנו את הדיסוננס הזה בין מדדים אובייקטיביים, שזה משהו מאוד חשוב, ובין מדדים סובייקטיביים שאלונים שההורים ממלאים. כשאנחנו חושבים על הסיפור הזה, חשוב להבין שאינסומניה באופן כללי מוגדרת על סמך התלונות של הפציינט.
אז נכון, כשבאים עם בעיה של שינה, זה לא שהרופא שולח את הילד הביתה עם אקטיגרף, הוא מקשיב לטענות של ההורים ומחליט האם יש לילד בעיית שינה או לא, ופה אתם רואים את ההגדרה הרשמית, בעיית שינה ואינסומניה בעצם זה אותו הדבר, קשיים בהירדמות, התעוררויות תכופות בלילה, התעוררות מוקדמת בבוקר, ושהדברים האלה קורים בתכיפות במשך 3 חודשים באופן קבוע ומשפיעים על התפקוד היומיומי של הילד. זה הקריטריונים הקליניים. אילן, אפשר שאלה? כן. הפער בין המדידה האובייקטיבית לסובייקטיבית, הוא נמצא גם זאת אומרת, דווקא בילדים על הספקטרום? או שזה פער שהוא... לאו דווקא. תראה, זה מסתבך קצת. אבל בגדול יש פערים גם בילדים שהם לא על הספקטרום, כן. זה אחד מהקשיים בתחום באופן כללי. אוקיי. אז כשאנחנו מדברים על אינסומניה ועל בעיות שינה, מבחינת איזשהו מודל תיאורטי, תמיד אוהבים מודלים תיאורטיים לדברים האלה, אז המחשבה היא שלכל ילד שכדאי לנו לחשוב על שילוב של גורמים שיוצרים את בעיית השינה. והגורמים האלה, חלק מהם הם ביולוגיים שקשורים לגנטיקה ולפיזיולוגיה, לגוף, לדברים הגופניים של הילד, שזה מה שאתם רואים פה בגרף הזה בכחול, בסדר? אז זה נקודת המוצא של הילד מבחינת הפיזיולוגיה שלו, ואז יכולים להיות כל מיני פקטורים שקוראים להם פה precipitating factors, שיכולים לגרום ליצירה של בעיות שינה, או להעצמה של בעיות שינה, וזה יכול להיות כל מיני דברים כמו ההורים תמיד נותנים לילד לשתות קוקה קולה ב7 בערב, ואז יש לו קפאין במערכת וזה מונע ממנו להירדם. אז כל מיני הרגלים התנהגותיים, זה יכול להיות גם כל מיני דברים פיזיים, אבל לצורך העניין ללכת לעשות ספורט מאוחר בערב, זה יכול להיות גם פגיעות, יכול להיות שבאיזשהו שלב הילד קיבל איזושהי פגיעת ראש או משהו השתנה בפיזיולוגיה, והדברים האלה דוחפים אותו מעל ה-threshold, ככה שהוא עכשיו עם בעיות שינה, ואז השאלה כמה זמן זה נמשך, ואז יש פה משהו שנקרא perpetuating factors של האם בעיית השינה מתקבעת, ואז יותר קשה לפעול נגדה או לא. אז זה מודל שאוהבים באינסומניה, באוטיזם יש דיאגרמות עוד יותר מסובכות כמו זאת, בגדול הפואנטה פה זה להבין שבאוטיזם יש את כל הסממנים של האוטיזם, שהם ספציפית יכולים להקשות על שינה. אז למשל דבר מאוד נפוץ אצל ילדים עם אוטיזם זה קושי להסתגל לשינויים, אז אם עכשיו אנחנו רוצים לישון בסיטואציה קצת שונה, נכון, אז זה ידרוש הרבה יותר הסתגלות, ואם יש איזשהו ריטואל או טקס שהילד רוצה לעשות לפני שהוא נרדם וזה לא עובד בדיוק לפי התוכנית, זה יכול להפריע להירדמות. מעבר לזה, מדברים על זה שגם חלק מהגנטיקה ומה שפה הוא בחלק הכחול, ה-predisposing factors, יכול להיות שבאוטיזם הילדים מתחילים מנקודת מוצא פחות טובה, כי מוצאים אצלם בעיקר בגנים שקשורים למלטונין סינתסיס, לכל מה שקשור למסלול המלטונין, וגנים שקשורים לשליטה סרקדיאנית, יש שם יותר כנראה, שזה דיבייטס, אבל יש שם יותר בעיות. אוקיי, אז עכשיו אנחנו מגיעים למחקרים שעשינו אצלנו במרכז. אז פה אתם רואים דאטה התנהגותי משלנו, מילדים בנגב, פה זה הדיווח של ההורים. אז כאן אתם רואים מצד שמאל את הילדים עם האוטיזם, שזה 340 ילדים, לעומת ילדים בהתפתחות תקינה שהם מאוד דומים בגיל ובכל מיני קריטריונים, אתם רואים את הפער. נכון? שההורים הרבה יותר מתלוננים על בעיות שינה בקרב הילדים עם האוטיזם, ועיקר הציונים שפה אתם רואים את ה-sleep disturbance score זה כאילו הסכום של כל בעיות השינה, אבל הסיבה שהציונים פה הם גבוהים זה בגלל שיש ציונים גבוהים ספציפית בבעיות להירדם,
שההירדמות לוקחת יותר זמן, שיש דיליי בסליפ אונסט, שמשך זמן השינה הוא יותר קצר, שיש anxiety, יש חרדה בכניסה לתהליך השינה, והרבה התעוררויות במהלך הלילה. שם הבעיות המשמעותיות לפי ההורים. כשאנחנו משווים את הציונים, פה אתם רואים מצד שמאל את הציונים של האוכלוסייה שלנו, הקו הזה מתאר לכם את ההתפלגות של הציונים באוכלוסייה אצלנו, ופה בקו המקווקו אתם רואים את הממוצע של האוכלוסייה כפי שהיא נדגמה על פני, אני לא זוכר כמה, איזה 50 מדינות בעולם עם עשרות אלפי ילדים ב-2010 ו-2013, ואתם יכולים לראות שיש חלק מהילדים עם האוטיזם שהציונים שלהם בסדר, הם נופלים בתוך הנורמה, אבל יש פה די הרבה משפחות, בערך חצי מהמשפחות, שהם עם ציונים הרבה יותר גבוהים, זאת אומרת שההורים מתלוננים על הרבה יותר בעיות. אנחנו יכולים גם להסתכל פה על שעות השינה שההורים מדווחים שהילד ישן בממוצע בלילה. אז בממוצע ילדים בגילאים שאנחנו מדברים עליהם, שזה בין 2 ל-6, משהו שנה ל-6, 2 ל-6, בלילה בדרך כלל אמורים לישון סביב 10 שעות רצוף. ופה אתם רואים את מספר השעות שהילדים עם אוטיזם ישנים לפי הדיווח של ההורים שלהם. בסדר? אז יש פה קבוצה גדולה של ילדים שישנים משמעותית פחות. אז אם אנחנו רואים כאלה פערים בשינה, אחד הדברים הראשונים שאני חשבתי שאני אראה זה איזשהו קשר לסימפטומולוגיה. אוקיי, ילדים שישנים כל כך מעט, הייתם מצפים שזה ישפיע על ההתפתחות שלהם, על היכולות הקוגניטיביות שלהם, על חומרת הסימפטומים, ולהפתעתי הגדולה כשאנחנו מסתכלים על הקשר בין חומרת הסימפטומים של האוטיזם כפי שהם נמדדים במבחן האיידוס, שזה המבחן החשוב הגדול לאוטיזם שאנחנו משתמשים בו, פה אני מפריד אפילו בין, המבחן הזה מגיע בכמה גרסאות, פה אנחנו בשביל ממש להיות יקים עשינו השוואה כל פעם בתוך אותה גרסה של אותו המבחן, הציון פה מ-0 עד 30 מעיד על חומרת הסימפטומים האוטיסטיים, אז ילדים עם ציון יותר גבוה יש להם יותר בעיות, יותר סימפטומים, ופה אתם רואים את הקשיים שלהם בשינה, אתם רואים ששלושת הגרפים האלה שטוחים, בסדר? אז המשמעות היא שאנחנו לא רואים לא רואים בכלל קשר בין בעיות שינה לחומרת הסימפטומים של האוטיזם, וגם לא לציונים הקוגניטיביים שלהם. תזכרו, תוך כדי שהמדד של בעיות השינה מגיע מההורים, הציונים הקוגניטיביים והאיידוס מגיע מהקלינאים, שאמורים להיות יותר אובייקטיביים. זאת יכולה להיות נקודה מעניינת לדיון אחר כך. כשאנחנו מסתכלים על הקשר בין בעיות שינה להתנהגות אדפטיבית, פה זה מבחן אבאס, זה מבחן שבו ההורים מתארים את היכולות של הילדים שלהם בכל מיני תחומים. אז לצורך העניין זה מדדים גם שזה מדד של העצמאות שלהם, עד כמה ילדים מצליחים לעשות דברים לבד, לצחצח שיניים, לנעול נעליים, לחצות את הכביש, ללכת לשלם במכולת, כל מיני דברים כאלה, זה תלוי בגיל, כן? הציפייה היא תלוית גיל, אבל אתם רואים שהציונים כאן הם גם הקשר בין בעיות השינה לציונים האלה הוא חלש, יכול להיות שיש איזשהו קשר חלקים של היכולות החברתיות שגם נמדד פה, ובמיוחד בפרקטיקל, שזה השאלות יותר על העצמאות, אבל תשימו לב שזה קשר חלש, מקדם קורלציה של 0.16 אומר שהקשר הוא מאוד מאוד עדין, והמשמעות שלו היא לא גדולה. אז עד כה, בעצם קשה, זה נראה שיש בעיות שינה באוטיזם, לפחות לפי ההורים, אבל לא ברור איך זה מתקשר לסימפטומים האחרים. המקום הראשון שמצאנו קשר משמעותי היה כשהסתכלנו על רגישות סנסורית. ומה שאתם רואים פה זה קשר בין הבעיות שינה לציון על
שאלון שנקרא Sensory Profile, שבו ההורים ממלאים שאלות על תגובות לכל מיני גירויים סנסוריים. אז למשל, כשמפעילים שואב אבק בחדר, הילד שלי משתולל, או סוגר את אוזניים עם הידיים. כשיש אור מהבהב זה מאוד מפריע לילד שלי, הוא נמנע מאורות חזקים, כל מיני שאלות בסגנון הזה, בסדר? ומה שאנחנו מוצאים זה שיש קורלציה חזקה בין בעיות השינה שאתם רואים כאן על ציר ה-Y וציונים סנסוריים שאתם רואים כאן על ציר ה-X. בגרסה הזאת של השאלון הסנסורי ציון נמוך, זה אומר שיש רגישות יתר סנסורית. אז הילדים האלה שנמצאים פה, תשימו לב במיוחד לנקודות הלבנות, שזה הילדים עם האוטיזם, הם אלה שיש להם את בעיות השינה הקשות, הם אלה שיש להם רגישות חזקה, ובאופן ספציפי למגע. זה המקום שבו מצאנו את הקשר הכי חזק. הקשר הזה קיים גם בילדים ללא אוטיזם, אבל תשימו לב שילדי הביקורת כאן, שהם בנקודות אפורות, הם בטווח הרבה יותר מצומצם, שזה אומר שהקשיים שלהם או הרגישות שלהם היא בטווח הרבה יותר קטן. הם לא מגיעים למקומות הקיצוניים האלה שילדים עם אוטיזם מגיעים אליהם. אנחנו בינתיים אוששנו את העבודה הזאת גם עם מדגם יותר גדול, גם עם גרסה יותר מתקדמת של הסנסורי פרופייל. אז פה אתם רואים שוב את בעיות השינה והרגישות סנסורית. אתם יכולים לראות את הקשר מאוד משמעותי. אוקיי, אז בעצם השאלה המעניינת כאן, אחד המודלים של בעיות שינה, של אינסומניה, בעצם כשמדברים על בעיות שינה, הרבה פעמים מתארים את זה כמצב של עוררות יתר, הייפר אראוזל, שהילד יותר מדי ערני והוא לא מצליח לבסט את עצמו ולהרגיע את עצמו ולהירדם. ואז המחשבה היא שאם הילד הוא ברגישות סנסורית, כן, מאוד חזקה, וכל גירוי קטן ישר מקפיץ אותו, אז שבעצם יש פה משהו סיבתי, כן, זה ההיפותזה זה שהאינפוט הסנסורי החזק הזה מקשה על הילד להירדם. זה כמובן יכול גם לעבוד בכיוון ההפוך, שילד שהוא עם חסך שינה גדול נהיה יותר רגיש, וקשה להפריד בין ההסברים האלה. מה שעשינו בהמשך בשביל לנסות ולהבין את העוצמה של הקשר הזה והאמינות של הקשר הזה, זה לקחנו מידע, יש לנו משפחות שכבר חוזרות למרכז שנה, שנתיים אחרי הביקור הראשון שלהם, ואז הם עוד הפעם, ההורים ממלאים את אותם השאלונים. ומה שאתם רואים פה זה שינויים על פני זמן. בצד שמאל אתם רואים שינויים בציונים של שאלון שינה, בסדר? אז הקו האלכסון פה, כל נקודה כאן זה ילד. מי שנופל על הקו האלכסון, זה אומר שהציון שההורים נתנו לו בביקור הראשון, היה אותו הדבר כמו שהם נתנו לו שנה, שנתיים אחר כך. מי שמעל הקו, זה אומר שההורים נתנו לו ציון יותר גרוע. הציון של בעיות השינה עלה בביקור השני. מי שמתחת לקו הוא משתפר. בעיות השינה, כן, יורדות לפי ההורים. ואז יש לנו את אותו הדבר פה עם הפרופיל הסנסורי. הפרופיל הסנסורי מורכב מכמה חלקים, מה שהכי חשוב לנו זה המדד של הסנסיטיביטי, של הרגישות. ואתם רואים פה שילדים, או לפחות ההורים מדווחים שהרגישות החושית של חלק מהילדים משתנה עם הזמן. יש ילדים שהרגישות החושית עולה, וזה נהיה יותר בעיה, זה הילדים שנמצאים פה מעל הקו, ואלה ילדים שהרגישות החושית שלהם יורדת עם הזמן בביקור הבא.
כמובן ששאלת $1,000,000 שאנחנו מאוד מתעסקים איתה כל הזמן במרכז, זה לנסות להבין למה יש ילדים שמשתפרים בכל המדדים האלה, ולמה יש ילדים שמתדרדרים. מנסים להבין מה הם הגורמים לזה, או מה המאפיינים, האם אנחנו יכולים לחזות מי הוא ילד שיתדרדר, מי ילד שישתפר בכל אחד מהמדדים האלה. ומה שמעניין ספציפית לגבי הקשר בין שינה ובעיות סנסוריות, זה שהשינוי בקשיי השינה, בסדר? אז פה אתם רואים את ההפרש בין הביקור השני לביקור הראשון. אז ילדים שהידרדרו הם פה מעל 0, ילדים שהשתפרו הם פה מתחת ל0, ואתם רואים פה על ציר ה-X את השינוי בבעיות של הרגישות הסנסורית. ואתם רואים קשר יפה במובן הזה שמי שהידרדר בשינה שלו, הידרדר גם ברגישות הסנסורית, זאת אומרת נהיה יותר רגיש, ומי שהשתפר בשינה הוא גם זה שהרגישות שלו ירדה. והקשר הזה הוא די ייחודי לסנסיטיביטי. avoiding זה עוד איזה רובריקה שהיא קשורה, avoiding זה הימנעות, זה ילדים שנמנעים מגירויים סנסוריים, וכנראה שהם נמנעים בגלל שהם רגישים, אז יש קשר חזק בין שני הדברים האלה. פה זה הרובריקות הלא קשורות, כן, של בואו לא ניכנס לזה מפאת קוצר זמן, אבל זה נראה שהקשר המשמעותי המעניין הוא באמת בין הרגישות לבעיות השינה גם לאורך זמן. אז מה שהראיתי לכם עד עכשיו, בסדר, זה שאין קשר בין בעיות השינה שההורים מדווחים לסימפטומים המרכזיים של אוטיזם וליכולות הקוגניטיביות, קשר חלש אולי עם יכולות אדפטיביות לפי האבס, קשר חזק עם בעיות סנסוריות, וזה מעלה, אחת השאלות בעיניי הכי מעניינות זה האם אנחנו יכולים, אם מתערבים, אנחנו בסוף נדבר על התערבות, שאלה מאוד חשובה זה אם מתערבים עם אחד הדברים האלה, עם בעיות השינה או עם נושא הרגישות הסנסורית, האם המדד השני משתפר ומה מוביל למה. אז עכשיו אני אחליף טיפה הילוך ואני רוצה להראות לכם גם מחקר אחד שעשינו שמנסה להיכנס יותר לעומק לנושא השינה ולהסתכל על שינה, ממש על הפיזיולוגיה שלה, שזה פרויקט שעשינו עם אריאל טרסיוק ביחידה להפרעות שינה בסורוקה. אנחנו הבאנו, תכף אני אחזור לפה, אנחנו הבאנו בסדר גודל של 30 ילדים עם אוטיזם למעבדת השינה. אני אראה לכם רגע סרטון של איך ככה נראה חדר במעבדת השינה. פה אתם רואים את הבת הגדולה שלי, את רוני, עושה בדיקה, היא מחוברת ל6 אלקטרודות, כולל עוד כמה סנסורים על הרגל ועל הנשימה, מודדים את השינה בכל מיני דרכים, ובגדול מה שהכי מעניין אותנו זה מה קורה, זה המבנה של השינה במהלך הלילה. אז בשינה טבעית יש לנו חלקים של שינה עמוקה, ויש חלקים של שינה רדודה, ויש שנת רם, בסדר? אז ככה נראית שינה עמוקה, זה גלים מאוד גדולים, המוח עובד כאן בצורה מאוד מסונכרנת, מאוד איטית, מאוד שונה מאיך שהפעילות המוחית נראית בעירות. לעומת זאת שינה רדודה, שתראו פה עוד שנייה, היא הרבה יותר דומה למה שבעירות זה אפילו עוד גלים עוד יותר מהירים, אבל פה אתם רואים שינה שהיא כן, יותר שטחית, ושנת חלום, שנת רם היא מאוד דומה, היא נראית ככה, בואו לא ניכנס לבדיוק איך מגדירים אותה, אבל אלה 3 שלבי השינה החשובים שיש במהלך הלילה, ובשנים האחרונות מאוד מתרכזים בשינה העמוקה, בחלק שראיתם בהתחלה, כי כנראה שהשינה העמוקה הזאת, העוצמה של הגלים האלה, וכמות הזמן שיש לנו שינה עמוקה, זה מה שמגדיר האם אנחנו קמים בבוקר רעננים ומוכנים להתמודד עם העולם, או עייפים וקשי יום. מה שאתם רואים כאן למטה זה דוגמה של ילד ביקורת מצד שמאל וילד עם אוטיזם מצד ימין במהלך השינה. ופה מה שאנחנו מודדים פה על ציר ה-Y זה את העומק של הגלים האלה. ככל שהגלים האלה יותר גדולים,
ככל שהעוצמה שלהם יותר גדולה, אתם רואים פה את המילה power זה העוצמה של הגלים, ככה המדד הזה יהיה יותר גבוה, ואתם רואים פה שבאמת השינה העמוקה הזאת קורית בהתחלת הלילה, ופה בדוגמה הזאת אתם כבר מקבלים רמז לזה שהגלים האלה הם הרבה יותר גדולים בילד ביקורת לעומת הילד עם האוטיזם. אז מה שעשינו זה השוואה במדגם לצערי קצת קטן, הייתי שמח אם זה יותר גדול, אבל זה מה שהצלחנו, זה עבודה מאוד קשה, כן? להביא, זה דורש שהמשפחה תביא את הילד לישון ביחידה בסורוקה, צריך לחבר את כל דווקא ההפתעה טובה הייתה שרוב הילדים שבאו, כן הצלחנו לחבר אותם לכל האלקטרודות, וכן זה לא טריוויאלי לחבר ילדים לכל המערכת הזאת, ושהם אחר כך יצליחו להירדם. אתם רואים שה-time in bed, הזמן שהם היו במיטה היה יותר קצר לילדים עם האוטיזם, כי באמת לקח יותר זמן לחבר אותם ולהרגיע אותם, אבל ברוב המקרים זה עבד. אבל על אף זאת, בעצם ברגע שאנחנו מסתכלים על אם מנרמלים את העניין הזה, אז בעצם ברגע שהילדים כבר הלכו לישון, הם פחות או יותר ישנו אותו הדבר. אז אחרי שהם נכנסו למיטה, sleep efficiency שלהם, האחוז הזמן שהם באמת ישנו היה מאוד דומה. הזמן, ה-sleep latency זה כמה זמן לקח להם להירדם מהרגע שהצליחו להרגיע אותם, גם לא היו הבדלים גדולים, וגם לא היו כל כך הרבה התעוררויות במהלך הלילה. יש פה יותר באוטיזם, זה נכון, אבל לא בצורה מאוד בוטה. ההבדלים בין הקבוצות, אם פה מה שאתם רואים זה ההסתכלות הרגילה של בדיקת שינה, שמתייחסת אילן, אפשר להעיר משהו? כן. אפשר להפריע שנייה? חשוב להדגיש, ההבדלים שאתה אומר שהם לא הבדלים גדולים, הם גדולים, הם פשוט לא מובהקים כי המדגם הוא מאוד קטן, אבל הפרש של, בסליפ לייטנסי, הפרש של 2 זה כמעט 20% או מעל 20%. כן, באחוזים הם גדולים מדן, אבל בפועל, תחשוב, אם לילדים, דרך אגב, ה-ASD פה כאילו נרדמים יותר מהר, אבל חשוב להבין שאנחנו מדברים פה בדקות, כן? אז כשאנחנו מדברים על בעיית שינה קשה, זה לא יהיה הבדל של 2-3 דקות, וזה גם, טוב, ה-wake after sleep onset פה באחוזים זה קצת יותר משמעותי, אתה צודק. מה שאני אומר אני רוצה להראות לכם שיש הבדלים הרבה יותר גדולים כשמסתכלים על הלילה בצורה קצת שונה, שיש הבדלים ממש עצומים. הפואנטה היא שכשאנחנו מסתכלים על הלילה, רגע חוזר לפה, אתם יכולים לראות פה כבר שהשינה שלנו במהלך הלילה משתנה. בהתחלת הלילה אנחנו ישנים הרבה שינה עמוקה, ויש לנו מחזורי שינה. זאת אומרת שהעומק של השינה שלנו משתנה לאורך הלילה. בהתחלת הלילה הרבה שינה עמוקה, בסוף הלילה יותר שנת רם ושינה שטחית, בשלבי שינה יותר רדודים. וכשאנחנו מסתכלים, כשאנחנו מפרקים את הלילה לחלקים שלו, שם אנחנו מתחילים למצוא הבדלים יותר ויותר משמעותיים. בהתחלה אנחנו חילקנו את הלילה רק לשני חצאים, החצי הראשון והחצי השני, וכבר פה אנחנו רואים שהילדים עם האוטיזם ישנים פחות שינה עמוקה, לעומת ילדי הביקורת בכחול, ויותר שינה שטחית, N2 זה השלב הזה של ה-light sleep, ובסוף הלילה אנחנו רואים שילדי הביקורת ישנים יותר שנת רם, ואולי כאן הילדים עם האוטיזם מפצים קצת על היעדר השינה העמוקה שלהם, אבל כשאנחנו מפרידים, כשאנחנו לוקחים את הלילה וממש בודקים מה קרה שעה מרגע ההירדמות, שם אנחנו רואים באמת את ההבדלים המאוד גדולים, שזה מה שאתם רואים כאן. יש פה את הכמות או עוצמת הגלים העמוקים האלה של השינה העמוקה, מרגע ההירדמות ועד 7 שעות אחר כך, שזה בערך מתי שהילדים התעוררו וששלחנו אותם הביתה. ומה שאתם רואים כאן זה שההבדלים, יש הבדלים מאוד משמעותיים, כמעט, כן, 50% יותר
שינה עמוקה בתחילת הלילה בילדי הביקורת לעומת הילדים עם האוטיזם. עכשיו, השינה העמוקה הזאת, העוצמה שלה, היא חלק מהעדות לכך שהילדים הם עייפים. בסדר? אז הנושא הזה של slow wave activity, שזה הפעילות, slow wave activity הכוונה לגלי ה-EEG האיטיים, בסדר? slow wave, גלים איטיים. הגלים האיטיים האלה הם מדד עד כמה הילד עייף, עד כמה הוא בלחץ ללכת לישון. ומה שאתם רואים כאן זה מודל שמראה לכם שהגלים האיטיים האלה, ככל שאנחנו ישנים, פה ציר ה-Y זה העוצמה של הגלים האלה, כשאנחנו הולכים לישון, מישהו צריך לכבות מיקרופון איפשהו, כשאנחנו הולכים לישון, לאורך הלילה העוצמה של הגלים הזאת יורדת, ואז כשאנחנו מתעוררים בבוקר, אם היינו לוקחים תנומה בשעות שונות של היום, העוצמה הייתה עולה. ואם היינו נשארים ערים 24 שעות, העוצמה הייתה עולה אפילו עוד יותר. אז המשמעות היא שהמדד הזה הוא מדד לעייפות בעצם, ומה שהתוצאה הזאת בילדים עם האוטיזם מראה לנו, זה שהם בעצם לא מספיק מתעייפים במהלך היום, שזה אולי הקושי שלהם שגורם להם לקושי בהירדמות. אני רק אגיד לכם שהמדד הזה היה בקורלציה הפוכה לזמן ההירדמות. הילדים שנרדמו יותר מאוחר היו להם גלים יותר קטנים, שזה מעיד, זה בעצם הפוך ממה שזה היה אמור להיות. זה אומר שאלה שנרדמים יותר מאוחר, הם אפילו עוד לא פיתחו את הלחץ הזה, הגלים אצלהם עדיין הכי נמוכים. וזה גם היה בקורלציה לדיווחים של ההורים מהשאלון CSHQ שהזכרתי מקודם, מהדיווחים מהבית, הילדים שהיו להם גלים קטנים יותר, זאת אומרת שהייתה להם יותר בעיה, הם אלה שההורים דיווחו עליהם שגם בבית הם הולכים לישון יותר מאוחר, שיש להם יותר קשיים בהירדמות. אז כן, זאת המחשבה. טוב, אני הולך לרוץ פה טיפה ורק לציין עוד דבר אחד לפני שאני מעביר את המקל לאלונה, בשביל באמת למדוד את הדברים האלה, נכון, ביחידת השינה בסורוקה יש בעיה שזה סביבה מאוד לא טבעית, והדבר שאכן רוצים לדעת זה איך הנתונים האלה נראים בשינה אמיתית בבית. ולכן התחלנו להשתמש בסנסור פיטביט, שהיתרון שלו על פני אקטיגרף זה שהוא גם מודד דופק, והמכשיר הזה אמור לתת איזושהי יכולת לשערך שינה ואת שלבי השינה. אנחנו עכשיו בכל מיני דילמות על עד כמה הוא באמת מדויק, וכל מיני בדיקות בשביל לנסות להבין את היכולת שלו למדוד את זה בדומה ל-EEG. יש, כן, זה לא היסטריה, אבל יכול להיות שיש דברים שכן אפשר לעשות איתו. פה אתם רואים בדיקה ראשונית שלנו עם 27 ילדים עם אוטיזם בגילאים 3 עד 8, זה הממוצע זמן השינה שלהם על פני 2 עד 5 לילות בבית. אתם רואים פה שיש הרבה ילדים שישנים פחות מ9 שעות, אם אתם זוכרים הם אמורים לישון 10 בממוצע, אז הרבה ילדים שישנים מעט. זה לאו דווקא קשור לגיל שלהם, זה לא שהילדים הצעירים כן, ישנים יותר, זאת אומרת שיש בעיות שינה לאורך כל הגילאים כאן. יש איזשהו קשר בין המדדים של הפיטביט למה שההורים מדווחים ביומני השינה, בימים הספציפיים האלה, קשר לא רע, אבל אין קשר עם מה שהם כותבים בשאלוני ה-CSHQ, עדיין אנחנו עם הקושי הזה, ונראה לאן נצליח לקחת את הסיפור הזה. אז המחקר הזה, כן, חוץ מזה שהוא מעיד על איפה הם הקשיים, למה הם קשורים, וכנראה שעדיף למדוד אותם בצורה יותר אובייקטיבית, או לפחות לשלב מדדים אובייקטיביים,
בעצם המחקר הזה מעלה המון שאלות מאוד מעניינות על איך אנחנו יכולים לנסות להגביר את הלחץ לישון בילדים. מחשבה אחת מעניינת זה פשוט על ידי פעילות פיזית יותר מאומצת במהלך היום, זה עוד משהו שאפשר למדוד עם שעוני הפיטביט. האם יש קשר בין הלחץ לישון והבעיות הסנסוריות? זו עוד שאלה חשובה, ושאלת $1,000,000 שעכשיו אלונה תספר לנו עוד קצת עליה, זה האם התערבות התנהגותית, האם תהיה לה השפעה על איזה מדדים שהראיתי לכם עד כה, והאם ועד כמה, כן? בוודאי שתהיה, אילן. כמובן. אז בזאת אני אסיים. אני רק רוצה להודות, חוץ מלאלונה שתכף תדבר, לאיילת, אורנה, ליאורה וגל שעשו פה חלק עצום מהעבודה, יש פה המון עבודה קשה, וכמובן לגל עידן וחווה ומזל וכל החברים במרכז ולכל השותפים היקרים, וזהו. אלונה, אני סוגר את המצגת. בואי תציג את מחקר השינה ונראה אם יהיה לנו כמה דקות, מי שירצה יוכל להישאר ולשאול קצת שאלות. כן, אני עכשיו רגע בודקת... או אם למישהו יש שאלה בוערת, אז אפשר בינתיים עד שאלונה מארגנת את הפרזנטציה. מזל, אפשר עזרה? פתאום אני לא מצליחה לשתף. אילן, אם יש זמן לשאלה הזאת, רציתי לשאול בנוגע לדיווחי ההורים, הרי אנחנו יודעים שיש קשר גנטי אצל אנשים על הספקטרום. האם הקשר הגנטי והעובדה שאולי גם חלק מההורים הם על הפנוטיפ הרחב, האם יש לזה אולי השפעה על הדיווחים? זו שאלה, תראה, אני הייתי מנחש שהעניין של הדיווח הוא מוטה לאו דווקא בגלל שההורים הם עם דמיון גנטי לילדים, ויותר בגלל שאנחנו פשוט מדברים על הורים שנמצאים בעומס מאוד גדול, כן? אז הטיפול במשפחה עם ילד על הספקטרום, יש לו הרבה השפעות, גם על במיוחד ילדים עם בעיות שינה, יש לזה השפעה ישירה על השינה של ההורים, ולכן יכול להיות שהרגישות לבעיות שינה במשפחה שיש בה ילדים עם אוטיזם, שגם ככה יש עוד קשיים אחרים, שזה מעצים את הדיווח של בעיות השינה. אני חושב שזה ההסבר יותר סביר. טוב, אלונה, בבקשה. מעולה. זהו, שומעים אותי, נכון? אוקיי. טוב, אילן, אמרת בהתחלה שמאוד הפתיע אותך הכמות והשכיחות של הבעיות שינה אצל ילדים באוכלוסייה הכללית. אז אותי זה לא הפתיע, כי 3 הילדים שלי עם בעיית שינה, כל אחד בסוף לומד את מה שכואב לו. אז באמת מה שקורה מבחינת הטיפולים הרופחים כרגע לבעיות שינה, בארץ ובעולם, באמת זה התערבויות פרמקולוגיות והתערבויות התנהגותיות. עכשיו אילן ציין באמת שהסיבות לקיום בעיות השינה אצל ילדים עם אוטיזם הוא יכול להיות מאוד רחב, מולטי פקטוריאלי, ואנחנו לא יודעים את הסיבה אצל כל ילד וילד. ומלטונין לצורך העניין יכול לפתור בעיה מסוימת, בעיה של לצורך העניין יקיצה בלילה או משך הרדמה שהוא ארוך, אבל, מחקרי מלטונין כן מראים שיפור מסוים, אבל יש המון עדויות של הורים שלמרות השיפור, למרות המלטונין, עדיין יש בעיות שינה שנשמרות. ולכן צריך להבין, בהתערבויות ההתנהגותיות, יש הרבה מחקרים של גם שילוב של התערבות התנהגותית יחד עם התערבות פרמקולוגית, אבל כיום ההמלצה בעולם היא קודם לעשות התערבות התנהגותית, ואם היא לא עוזרת, לשלב מלטונין. אז בעצם טיפול התנהגותי, בהרבה מקרים
בהרבה מקרים של הבעיות שינה, זה נובע בעצם מהתנהגות ההורים. כלומר, ההתערבות של ההורים בתהליך ההרדמה ושימוש בגורמי תלות חיצוניים. האינסומניה, כפי שאילן הזכיר מקודם, האינסומניה התנהגותית היא מאוד שכיחה, היא הכי שכיחה אצל ילדים באוכלוסייה הכללית וגם אצל ילדים עם אוטיזם, ובעצם היא מאופיינת בתלות של הילד, בגירוי מסוים, בחפץ מסוים, במשהו בסטינג של ההרדמה. ומה שקורה בעצם, אם ילד מתרגל ללכת לישון בהקשר מסוים, עם גורם תלות מסוים, כפי שאילן ציין גם, בלילה אנחנו חווים מספר מחזורי שינה, אז כל פעם שיש איזושהי התעוררות מסוימת במהלך הלילה, אז ילד שיש לו בעיית שינה, וילד הוא תלוי בגורמים חיצוניים כדי להירדם, הוא צריך שוב את גורם התלות הזה בשביל לחזור לישון. ועל פה בעצם מתבססות רוב העבודות ההתנהגותיות. אז מה קורה בעולם? אני חייבת להגיד שלא הרבה, אך המחקר מאוד התרחב בעשור האחרון. אני מדברת בעצם על בעיות שינה, על התמודדות עם בעיות שינה באוכלוסייה האוטיסטית. רוב המחקרים בעצם מתחלקים בעצם לכאלה שמוסרים מידע להורים, כזה psycho-education, לבין מחקרים שנותנים הדרכה יותר אקטיבית והנחיות להורים בעצם על שינויי התנהגות. אז אני מניחה שאתם מבינים שהעברת מידע, אם זה בהעברת עלונים מסוימים או מנואל כתוב, היא נמצאה לא יעילה, בעוד שהדרכה אקטיבית להורים, על שינויי, בעיקר על איך מארגנים את סביבת השינה, היגיינת השינה, כל הרוטינה של הערב, וכמובן מה עושים בהרדמה, אלה מפחיתים מאוד את בעיות השינה. נבדקו גם עוד מספר דברים, למשל האופן שאני מעביר את המידע. האם אני מעביר את זה בצורה פרונטלית או בצורה פרטנית? האם יש הבדל? נמצא שאין הבדל. האם אני מעביר, השנה האחרונה וההתמודדות עם הקורונה גרמה לנו ככה הרבה ללמידה מרחוק ולהפוך את כל התקשורת שלנו בזום, ובעולם, ממש רק בשנים האחרונות יש מחקרים בודדים, ממש אני יכולה לספור על יד אחת, שבעצם בחנו את היעילות של העברת מידע להורה דרך האינטרנט בהשוואה לפרונטלי, ולא נמצאו הבדלים, אך אני חייבת לציין שבאמת צריך לסייג את זה במספר מבדקים לא גדול, ברוב המחקרים חוסר בקבוצות ביקורת. אוקיי. כפי שאילן ציין מקודם את ה-Autism Treatment Network, ה-ATN, Autism Speaks, בעצם הם פיתחו מנואל, הם הבינו שלא רק רופאים יכולים להעביר בעיית שינה על ידי מתן מלטונין, אוקיי? ובעצם הם פיתחו מנואל סטנדרטי, שבו הוא פתוח לכולם באונליין, וההורים יכולים להיכנס, אתם יכולים, ציינתי כאן את הקישור, אתם יכולים להיכנס ולראות מנואל מאוד, מאוד חביב ומאוד מאוד מפורט. אז, במחקר שיצא ממש עכשיו ב-2020, סקרו מחקרים של השנים האחרונות ומצאו שהמרכיבים החשובים בהצלחת ההתערבות, אז קודם כל זה באמת הדרכת הורים, שזה כולל מתן מידע והדרכה אקטיבית על מה לעשות כשהילד מתנהג כך או אחרת. בדקו את אופנויות העברת ההתערבות, את אורך ההתערבות, מצאו ששני מפגשים עם הורים כ-50 דקות כל פעם וליווי טלפוני אחד שבועי עוזר, וכמובן פולו-אפ, מאחר והאוכלוסייה שלנו היא מאוד רגישה, למשל אם ילדים עם אוטיזם חולים, אז יכולה להיות איזושהי הידרדרות אחר כך, או שהם חשופים במהלך היום לכל מיני אתגרים שונים ושינויים,
הקושי שלהם עם שינויים ומעברים, אז נורא חשוב לתת להורים כלים איך להתמודד כשאנחנו לא נהיה בשטח, וזה נמצא יעיל. אז המחקר שלנו, שמנחים אותי אילן וגל מאירי ופרופסור ליאת טיקוצקי, אז המחקר שלי, אני הולכת לבדוק את היעילות של ההתערבות ההתנהגותית, שאני עוד מעט אפרט עליה, שהיעילות, המדדים שאנחנו נמדוד את היעילות, זה משך זמן השינה, משך זמן ההירדמות, מספר יקיצות ליליות ויעילות השינה. לאור אתגרי הקורונה, ובכלל, אילן ציין שמשפחות עם ילדים על הרצף מתמודדות עם המון אתגרים, גם של הלקות וגם אתגרים משפחתיים נוספים, ולכן לא כולן יכולות להגיע למרכזים ולעשות את ההתערבות פרונטלית, אז כן אנחנו נבדוק בעצם האם דרך הזום או דרך פרונטלי, מה יעיל יותר. ופה אני חושבת שזה החידוש, בדיקת מנבאים של הצלחה, עולם הטיפול בעצם כן מתקדם, מתרחבת איזושהי מגמה של אנחנו רוצים להבין יותר איזה סוג של טיפול מתאים לאיזה ילד, ועבודות כאלה יש מעטות, מאוד מעטות בייחוד בתחום של האוטיזם, ואנחנו הולכים לבדוק כמה הפרופיל הסנסורי או ההתנהגות של הילד לפי שאלון ABC או תפיסות הוריות או הסטרס ההורי יכול לנבא בעצם את הצלחת הטיפול. ומטרה נוספת זה באמת פולו-אפ. המדדים, אוקיי. המדדים שבהם אנחנו נבדוק את זה, יש מדדים אובייקטיביים, מה שאילן ציין, אנחנו משתמשים בפידביט, אנחנו שמים את זה על הזרוע של הילד, הילדים הם קטנים, ילדי המחקר כרגע זה ילדים עם אוטיזם, עם בעיות שינה, בני 1.5 עד 5, שלא נוטלים איזה שהם תרופות משמעותיות, ומשתמשים בעוד שאלונים, אתם רואים לא מעט שאלונים, שההורים צריכים למלא לפני, פרה ופוסט, הם עושים את זה לפני ההתערבות ולאחר ההתערבות, וכמובן גם יומן שינה, ההורים ממלאים יומן שינה. אוקיי. אז בעצם התוכנית, תוכנית התנהגותית, שבה ניתנות להורים 2 סדנאות, שבוע אחרי שבוע. אני נפגשת עם ההורים בפעם הראשונה ל3 שעות, שבהם אני מעבירה להם המון ידע, בכלל, גם תיאורטי, על השינה, על מחזורי השינה, על ההקשרים של השינה, וגם כלים פרקטיים למה לעשות. ולשבוע לאחר מכן, שכבר מתחילים את ההתערבות, אני נפגשת שוב עם ההורים לשעה, 1.25 שעות, כדי לענות להם על שאלות ולעשות רענון של הנושאים. ולאחר מכן עוד 6 שבועות שבהם אני מתקשרת אחת לשבוע למשפחות, ככה לבדוק את ההיענות, לבדוק שהכל בסדר, ולענות אם יש איזשהם קשיים מיוחדים. אז ההתערבות כוללת, רגע, יותר מדי. ההתערבות מחולקת בגדול ל3 חלקים עיקריים שמתייחסים בעצם לכל מה שקשור להיגיינת השינה, שזה אומר הרוטינה של הערב, התמונה שיש כאן, שמופיעה כאן, אנחנו נותנים להורים את הפס הזה מוכן, שבו יש לילד את התמונות שעוזרות לו לנבא מה הולך לקרות, לצפות מה הולך לקרות בערב, על מנת שלא יופתע, כדי להקל את ההתנגדות לשינה, מה שקורה אצל המון ילדים בספקטרום. אנחנו מדברים הרבה על כל מה שקשור לאווירה בחדר, לכל האקולוגיה בחדר, הטמפרטורה, מידת האור, מידת הרעש, מה אוכלים ומה לא אוכלים, מה כדאי לאכול ומה לא כדאי לצרוך כשעה לפני השינה, צפייה בטלוויזיה, כמה זמן לפני השינה כדאי להפסיק אותה, כאלה. אז זה חלק אחד של ההתערבות.
החלק השני זה החלק שבו כבר נכנסים לחדר של הילד, אבא או אמא נכנסים איתו לחדר ועושים איזשהו טקס קצר, כל ילד ומה שהוא אוהב והרמה שלו, יש הורים שמקריאים סיפורים, הורים שמדקלמים, עושים טקס קצר שבאמת מסמל לילד איזושהי הורדת הילוך וכניסה למצב שינה. והדבר האחרון זה בעצם לימוד של אסטרטגיה התנהגותית שנקראת קמפינג אאוט, שהיא, מה שעומד בבסיסה זה בעצם התרחקות הדרגתית מהילד. הרי כל הילדים שמגיעים למחקר הם ילדים שיש להם איזשהו גורם תלות בהרדמה. ומה שאנחנו מנסים לעשות פה זה להפוך את גורם התלות שלהם כרגע לגורם תלות שהוא ההורה, ובהדרגה ללמד אותם איזושהי הרגעה עצמית, ועושים את זה בצורה הדרגתית. אז על זה אנחנו מדברים המון, להורים יש הרבה סטרס מהעניין הזה, של כמה אני אצטרך לשבת ליד הילד, מתי אני אוכל כבר לצאת מהחדר. זהו, התחלנו את המחקר לפני, עוד מעט יש, עוד שבוע אנחנו מסיימים עם המחזור הראשון, שנוכל הצלחה גבוהה, וזהו, זה המחקר. בול ב4, כל הכבוד. אוקיי, אז בואו רוצים לעשות דיון קצת, אפשר, לא יודעת, יכולה להוריד את המצגת שנראה את כולם, ואפשר לעשות, יש למישהו שאלות, בקשות, הערות, טענות. אלונה, שאלה... רציתי לשאול, שנייה, אם יכול להיות שילדים עם אוטיזם, חלק מהם זקוקים לפחות שעות שינה, זה משהו שיכול להיות, ובגלל זה אולי משנים פחות? אילן, אתה עונה או אני? אני אהבתי את מישהו מאחור הצעק לא בדיוק, אז התשובה בגדול היא שתראה, אף אחד לא יודע, יש אנשים שונים צריכים כמויות שינה שונות, אנחנו כולנו יודעים את זה גם בבגרות, כן? שיש אנשים שמסתדרים יופי עם 6 שעות ויש אנשים שלא. קשה, אבל אני חושב שקשה להכליל על כל האוכלוסייה של כל הילדים עם האוטיזם ולהגיד שלא יודע, חצי מהם יכולים לישון כל כך מעט. הניחוש שלי הוא שאיפשהו זה עושה לא טוב להתפתחות, ושכדאי מאוד, וזה כבר, כן, גם שאלה לקלינאים. בהתחלה כשראיתי את המספרים האלה, אני נדהמתי שההורים מדווחים שהילדים ישנים כל כך מעט, ועוד יותר נדהמתי כשראיתי את הקורלציות שאין קשר בין זה להתפתחות קוגניטיבית ולסימפטומים הכלליים באוטיזם. אז או שזה הרגישות המאוד גדולה של ההורים, ושיש דיווחים שהם מאוד באובר, או שאני לא יודע, יכולים להיות פה עוד כל מיני תגליות לאורך הדרך. יש לי שאלה שכאילו קפצה לי עכשיו תוך כדי התשובה הזו, יש דיווחים באמת על הבדלים ברמות של growth hormone, שמדובר שהוא מופרש בשינה, או שיש איזשהו קשר בין הפרשה שלו לשינה? זה דבר ידוע? אני לא מכיר, אולי מישהו אחר מכיר? לא, אני גם לא מכיר, אני גם לא חושב כאוכלוסייה, ילדים עם אוטיזם הם נמוכים יותר, בגלל שהם שנים פחות טוב. אני לא חושב שיש לנו איזשהו בסיס מדעי לחשוב את זה, אבל בהתייחס לדברים שאמרת, אילן, אני חושב שזה, א', מי שקלינאי ורואה הרבה ילדים עם בעיות התפתחות, רואה בעיות שינה, גם אצל ילדים עם בעיות נוירו-התפתחותיות אחרות או בעיות פסיכיאטריות. אני כן מתרשם בתוך מי שרואה הרבה ילדים עם אוטיזם, שזה באמת שכיח באופן בולט יחסית להפרעות אחרות, ושבהחלט יש את העניין של באמת העומס הכללי שההורים מתמודדים איתו, כשברגע שנוסף גם העניין של השינה נוסף לעומסים האחרים, זה בהחלט הופך לאישו, זה הופך באמת לסוגיה שמאוד
מקשה לסיים את היום בצורה סבירה, נינוחה, וגם מקשה אחר כך באמצע הלילה על השינה של הילד, ובהכרח גם על השינה של ההורים. אז אין ספק שהעבודה הזאת היא חיונית, וגם אנחנו הרי בודקים דברים נוספים, של באמת לדעת מי מגיב יותר, מי מגיב פחות, אין לי ספק, וגם הרופאים פה, אני מניח שרובם יסכימו איתי, שאם אפשר לעזור לרוב הילדים ככה, ובלי מלטונין או תרופה אחרת, בוודאי שזה עדיף. יש עוד נקודה, רק עוד משפט אחד בהקשר הזה, שאני חושב שעוד שאלת $1,000,000 זה האם במידה ואלונה תצליח לשפר את השינה של הילדים, אז אנחנו עוקבים גם אחרי שאר המדדים שלהם, ואז אפשר לבדוק האם, על אף שלא הייתה קורלציה בין הדיווחי הורים, האם חלק מהסימפטומים משתפרים, אולי ההתנהגויות האברנטיות, הקשיים ההתנהגותיים משתפרים, בעקבות השיפור בשינה. זה יכול להיות גם מוטיבציה גדולה, כן, להגדיל את המוטיבציה לעשות את כל העבודה הזאת. רציתי לשאול, קודם כל, היה סופר מעניין, תודה, ואני מתנצלת שאני יודעת, אני אצטרך לעזוב, אבל רציתי לשאול אם במחקר ההתערבותי, אם יש לכם, אם בניתם איזושהי קבוצת ביקורת, כי ההורים, עצם זה שהם עטופים, מישהו מקשיב להם, מישהו מקשיב לבעיות שלהם, מתקשר אליהם, מישהו לא יודע מה נשמע, יש לזה אפקט כבר בפני עצמו, אז כן קמבינאות, לא קמבינאות, צריך להשוות את זה למשהו. כן, דיברנו על זה הרבה. מחשבה הייתה לדבר ראשון לנסות לראות אם רואים בכלל משהו חיובי בטיפול, ואם כן, אז ללכת למקום של מבנה של waiting list. זה קשה, במחקרים האלה, אני לא יודע, אולי מישהו יכול לספר על דוגמה, על מבנה יותר טוב, אבל לעשות ממש פלסיבו קונטרול, כמו שעושים נגיד עם תרופות, אז נורא... לא, לפחות החלק הזה של ההקשבה, ואיזושהי קבוצה, והתקשרות, זה יכול להיות מין פאסיב כזה, שזה לא שלא נותנים התייחסות להורים, או יש שיטות אלטרנטיביות לקאמפינג אאוט, הרי זה כמו שאותה חוקרת שרצתה אצלנו, יש עוד שיטות, אז אפשר לעשות 2, משהו כזה, ואז... כן. אז זה בהמשך למה שאנדריה שאלה, אבל יש מחקרים של רג'ינה סוליבן, שימוש בחיזוקים משנים, מתן משהו מהריח של האם או משהו כזה ששמים במיטה מטפחת או משהו עם הריח של הזיה שלהם, כן? או בגד, אולי לא בגד שלם, אבל חיזוק משני שיכול להרגיע את הילד, להגיד לו אמא פה, לפחות מבחינה אולפקטורית. ואני לא ראיתי את זה במחקרים הללו, ראיתי את זה בהקשר של פרינטל, לא פרינטל. אני מנחש שזה גילאים יותר צעירים, מורה. כן. כן, זה לגילאים צעירים יותר, וגם לא נעשו הרבה כאלה. אני קראתי על אחד כזה שבעצם הייתה התאמה, שזאת גם הייתה הביקורת על המחקר, שבעצם כל ילד עשה משהו אחר, כל משפחה נקטה באסטרטגיה התנהגותית כזו או אחרת, שלקחו את הציפה של הכרית של הילד, ריססו את הבושם של אמא, ועם זה... לא, הם דווקא עשו השוואה בין אמא שמניקה ואמא שמאכילה את הילד באוכל, כאילו קנוי מוכן וכולי, וזה עזר לתינוקות, כאילו, שהפעים. אני צריכה ללכת לקרוא. ביי, אנדריה. ביי, אנדריה. אבל זו מחשבה מעניינת, להוסיף איזה חפץ מעבר או משהו, לא יודע אם חפץ מעבר זו המילה הנכונה. שאלה קטנה, אם ירדן תיתן לי פה לשאול קצת הסרש,
אני כבר בבית. רציתי לשאול אם אתם מכירים אולי איזשהם מחקרים בין כולכם על השפעה של ספורט טיפולי על איכות השינה? יש כאלה מחקרים שנעשו? השפעה של מה? ספורט. של ספורט טיפולי לילדים עם אוטיזם על איכות השינה. כן, יש מחקרים כמובן שככל שהילד פעיל יותר בצורה פיזית במהלך היום, איכות השינה היא טובה יותר. מחקרים כאלה יש. ואנחנו גם רואים, יש גם במחקרים, אמנם אני עושה לבני 1.5 עד 5, אבל מחקרים מראים שככל שהילד עולה בגיל, ככה הפעילות הפיזית שלו יורדת, ואז רואים איכות שינה פחות טובה אצל ילדי בית ספר. פלורינה, רצית לשאול משהו? היי, כן, תודה. היה מאוד מעניין ואני מצטערת, הצטרפתי מאוחר, אז יכול להיות שזה כבר משהו שדיברתם עליו, אבל ההתערבות היא באמת סביב, דיברתם על היגיינת שינה, ואתם באמת רואים שיש בעיה בהיגיינת שינה אצל ילדים על הספקטרום יותר מאשר ילדים אחרים, זה משהו שיש בעיה ספציפית באוכלוסייה הזאת? ואז יכול להסביר את השאלה? אלונה תדע הכי טוב. לגבי ההיגיינת שינה. רוב המחקרים שנעשו, גם לאוטיזם, לא עשו התאמה בעצם לאוכלוסייה. יש מעט מחקרים שעשו התאמה. ואת יודעת, המחקר הזה רק בחיתוליו, אבל ילדים עם אוטיזם... יש מחשבה שהיגיינת שינה היא ספציפית יותר חשובה לילדים עם אוטיזם. זה בדיוק מה שרציתי להגיד, שהשגרה, אוקיי? הילדים עם אוטיזם יותר מילדים עם התפתחות תקינה, הרבה יותר צריכים את השגרה שלהם, וכשלא מונהגת שגרה כזאת בבית, כל משפחה והסיבה שלה, אז זה כן, אז זה משפיע מאוד על ההתנגדות לשינה. אבל זאת השאלה, האם בעצם במשפחות שיש בהן, כאילו באוכלוסייה הטיפיקלית אנחנו בעצם אומרים, שאם יש בעיות שינה, אז חלק מהסיבה לבעיות שינה האלה זה בעצם בעיות במהלך הזה של הכניסה לשינה שקורית במשפחה, זה איזשהו מרכיב משפחתי. הבעיות הן די האם זה מה שרואים גם אצל ילדים על הספקטרום, או שאולי יש משהו אחר או נוסף שגורם לבעיות שינה? אני חושב שזה שילוב של הדברים. נקודת המוצא שלנו, שומעים אותי כרגע? כן. נקודת המוצא שלנו זה שהורים לילדים עם אוטיזם הם לא מנסים פחות מהורים לילדים עם התפתחות טיפיקלית בהורות באופן כללי וגם בנושא של היגיינת שינה. זאת אומרת, הם הורים לא פחות טובים, אם אני שם את זה באופן כללי במרכאות. אז הרצון והניסיונות לגרום לילד לישון כמו בכל משפחה עם ילד עם התפתחות תקינה, נמצאים שמה וקיימים שמה, ויש איזשהו משהו, ולא משנה איך נגדיר את זה, במעגל, בוויסות החושי, במעגל ערות שינה, בעומק שינה, אפשר למדוד את זה בכל מיני מדדים, אבל משהו באופן בסיסי אצל הילדים עם האוטיזם שהוא שונה, ושהוא מאפשר פחות לייצר את ההיגיינת שינה המסודרת הזו. אני מניח שכמו שאמרתי קודם, גם כדי ליצור, וזה גם חלק ממגבלות של מחקר, שהוא תמיד יהיה קצר מועד יחסית לכל החיים, שחלק מהעניין הוא באמת התהליכים האלה על פני זמן. כל מי שניסה להרדים ילד גם בלי שום בעיית התפתחות, יודע את הצורך בעקביות וכמה זה קשה לעשות את זה יום אחרי יום אחרי יום, אחרי ימי עבודה קשים, וכשיש גם יותר מילד אחד בבית וכו' וכו'. וכשיש ילד עם אוטיזם, שגם יש את הקשיים שמלווים את כל היום, אז זה קצת יותר קשה להיות עקביים ולהתמיד ולעשות את כל הדברים שנורא חשוב לעשות אותם
בהיגיינת שינה בצורה עקבית יום אחרי יום. אז אני מניח שזה איזשהו שילוב של הדברים. אורינה, היה משהו ספציפי שקפץ לך לראש? אני פשוט טועה, המחשבה היא, גם במחקרים שלך ואחרים, רואים שיש באמת, בעצם המרכיב הביולוגי כאן הוא משמעותי, לא סתם נותנים מלטונין, לא סתם זה גם איזשהו אספקט. אז השאלה אם באמת יש כאן, זה הרי תמיד העניין הזה של איזה מרכיב, ברור שיש כאן איזשהו שילוב של שני הדברים, וגם מה שאמרת גם, סביר להניח שבמהלך ההתפתחות עם ילד שמלכתחילה קשה יותר להרדים אותו, אז כל התהליך סביב השינה הופך להיות יותר ויותר מורכב, אז גם כאן אנחנו נכנסים לאיזשהו מעגל, אבל פשוט זה הייתה השערה, האם באמת אנחנו רואים שזה המרכיב שמבחין בין ילד שמתקשה להירדם, על הספקטרום או לא על הספקטרום, כאילו... זה חלק מהציפייה היא שזה לא יעבוד על כולם, לפחות לא באותה הצורה, כן? וחלק מהמחשבה היא לנסות למדוד גם עוד כל מיני דברים בשביל להבין האם אנחנו יכולים לזהות איזה תת קבוצה שאצלהם מה שאמרת נכון, שזה כן, זאת הבעיה אצלהם, ושיהיו תתי קבוצות אחרות שזאת תהיה בעיה קטנה אצלהם והם יצטרכו יותר דברים אחרים. אני לא יודעת, אני מניחה שאתם עושים את זה, אבל אולי לבדוק איזשהו בייסליין של מה באמת קורה בבית, ואז לראות, כאילו זה חלק מהערכה של ההתערבות, אבל לא רק במדדים של הילד, אלא גם באמת במדדים של המשפחה. כן, אנחנו עושים את זה. כן, כי אני מניחה שיש משפחות שהן דווקא כתגובת נגד, דווקא יש היגיינת שינה מאוד מאוד, כאילו, מה זה היגיינת? יש דווקא טקס שינה מאוד מאוד נוקשה כדי להתמודד עם הדברים האלה, והצורך של ילדים בסדר ובקביעות, ואז אולי סתם, מעניין. היי, שמי הודיה, ואני אשמח, קודם כל תודה רבה, אני אשמח לשאול שאלה. אני מדברת דווקא כמנתחת התנהגות, אז ככה מאוד עניין אותי גם כל מה שאילן אמר בהתחלה, וככה גרם לי לחשוב, רגע, אני מטפלת עכשיו בבעיות שינה בצד ההתנהגותי שלהם, אבל בעצם הקשר נמצא שהקשר הוא יותר קשור לפרופיל הסנסורי של הילד, ואז ראיתי בכל זאת את אלונה שהביאה ככה טיפול התנהגותי, שזה נהדר. השאלה אם יש בתוך הטיפול הזה איזושהי התייחסות למצב, לפרופיל הסנסורי של הילד, כי בכל זאת אם ילד צריך את המענה הזה, וזה מה שמקשה עליו את השינה, איך באמת נותנים לזה מענה מבחינה התנהגותית? שאלה מעולה. אנחנו לא כל כך מתייחסים לזה עכשיו. אוקיי. זאת אחת מהמטרות, להבין באמת האם הטיפול... יהיה את הציונים האלה על הילדים, אבל העניין של להכניס אלמנטים של גריעה סנסורית או משהו כזה לטיפול של החינוך של ההורים, שזה אולי משהו שהם צריכים לעשות, זה משהו שנדמה לי שלא, עוד לא חשבנו עליו. אוקיי. תודה. בטקס שינה כל הורה בוחר, בטקס שינה כל הורה בוחר לעשות עם הילד שלו מה שהוא רוצה. יש הורים שעושים ניסויים, יש הורים שמקריאים, אין כאן איזושהי הצמדות למרכיב אחד. אוקיי, מעניין מאוד, תודה. הודיה, אני כן יכול לציין שבדקתי את הנושא הזה, בגלל שהרבה מהתלמידים שלי מתמודדים עם הדבר הזה, במיוחד בזמן האחרון, ואם תרצי, אני גם בשמחה אשלח לך בצ'אט, מה שנקרא, מחקר לדוגמה שבו ניסו להשתמש בשמיכת כובד, סוג של גירוי שכזה בשביל לעזור, והתוצאות לא היו כאן משמעותיות. גם אצל התלמידים שלנו התוצאות לא היו כאן משמעותיות לצערי. כמובן, בתקופת הקורונה המשפחות סובלות יותר, ההגעה לבית ספר משתבשת, כל סדר היום הולך כפות, והבעיות מחמירות. נכון, כן. נכון, זה רק מייחס כמה חשובה השגרה, ובאמת המחקרים המעטים שקיימים עם סמיכות כובד, אין תוצאות מעודדות. אבל זה מעניין לראות בכל זאת איך עם הקשר המאוד עצום בין הפרופיל הסנסורי לבעיית השינה, איך באמת אנחנו בכל זאת נותנים מענה לזה, כי אולי זה באמת יכול גם לסייע. זה מאוד מעניין.
כן. תודה. כן, זו הערה מעולה. רציתי גם קודם כל להגיד תודה, שההרצאה מאוד מעניינת. אני רק, זאת תהיה השאלה האחרונה, כי אני כבר ב-20 דקות איחור, אז סליחה. בבקשה, אבישי. אוקיי. טוב, אז הערה ככה, באמת זה היה גם מאוד מעניין ומאוד הגיוני, הקורולציה בעצם בין פעילות גופנית, ואני חושב שמי שמלווה ילדים עם אוטיזם, אז רואים כמה התחום החברתי משפיע על התחום של הפעילות הגופנית, ככה שיש חוסר בפעילות גופנית, שיכול לגרום להיות איזה משתנה מתערב בעצם שמשפיע על השינה, ויכול להיות שאפשר להוסיף את זה בהמשך, אלונה ואילן, אם כבר יש את השעונים, לא יודע אם השעונים מודדים גם צעדים, או את הפעילות אני לאורך אשמח להשתתף במחקר כזה. זה בדיוק הכיוון אבישי, לנסות לראות אם זה באמת תקף בילדים עם האוטיזם, וכן. בדיוק. טוב, מאוד מעניין, תודה רבה. אני רק מציין ששיתפתי בצ'אט את המחקר שדיברתי עליו קודם, השתמשתי בו עם התלמידים, מוזמנים לקחת את זה עכשיו לפני 6 דקות. תודה. תודה שחר. חברים, תודה רבה, היה ממש כיף. תודה רבה. תבואו לפורום הבא. תודה. ביי, להתראות. תודה רבה. תודה רבה.